מכונת פשיטת הברכיים. שימו לב שיש כמה סוגים של מכונות, כאן אני מראה לכם מכונה שיכולה להיות גם פשיטה וגם כפיפה. קודם כל, אם נרצה לעשות פשיטת ירך, הכרית צריכה להיות כמה שיותר למטה, ולכן על ידי הפין הרלוונטי אני אוריד את הכרית עד למטה. יש גם אופציה של לכוון את הכרית עצמה למעלה או למטה. אנחנו נרצה שהכרית תשב ממש על הקרסול ולא תזוז משם לאורך כל התרגיל. אנחנו נסגור את כרית הנעילה שתשאר לנו ממש מעל הירך ונעשה פלקס בכפות הרגליים. הידיים יהיו על הידיות מקדימה ובהוצאת האוויר אנחנו ניישר את הברכיים כשהרגליים דוחפות את הכרית למעלה. שימו לב שאנחנו לא נועלות את הברכיים בקצה אלא שומרות על איזשהו כיפוף בקצה למעלה כדי לשמור על הברכיים שלנו ולוודא שהעומס נשאר על השריר.